שלה הייתי קורא אולי זירה של אחרי 40 שנה של שקט, זירה בהתהוות. קיבל להיות חייל שמאבטח את השערה של סעדת בבואו למצרים. אני מוצא את עצמי רמטכ"ל פני מצרים שתופסת כיוון חדש. מורסי נאבק על שליטתו, אני לא נכנס לתוך העניין הזה, אני מסתכל על זה בעיקר מהזווית הביטחונית. סיני, קר פורה לפעילות עוינת נגדנו. זה לא טיולים בנואבה, סוף שבוע, טיולים, ביקיני, זה טרוריסטים שמסתובבים ומתמקמים ביחד עם מה שמונח שם בתוך סיני, מבדואים, מבריחים וכיוצא באלו הדברים. סכנה עתידית שאני מקווה שלא תתרחש, של איום צבאי שיכול לצבור גוון, צורה, על בסיס יכולות מערביות מתקדמות. אנחנו לא נרדמנו בשמירה, הכנו את המכשול, ממשיכים לבסס את התשתיות המבצעיות שלנו ואת היכולות האיסופיות, כל מה שקשור ביכולת שלנו עם החטיבה המרחבית שם שפתחנו, תפיסה מבצעית וכו', באלה דברים. מאלפי מסתננים לקרוב לאפס בשנה הנוכחית. אני מאוד מקווה שתופעות מהסוג שראינו של רקם מצרי שנחטף על ידי טרוריסטים שרוצחים 16 מצרים, שפוצצים את הגדר, שחודרים פנימה ופוגשים את כוחותינו במרחק של 1.5 קילומטר, מצליחים לסכל אותם, שאירועים מהסוג הזה לא יחזרו על עצמם יותר מדי פעמים. אני מאוד מקווה שאירוע כמו ב-18 לאוגוסט 2011, שנרצחים 6 אזרחים ושני חיילים נהרגים בהגנה או בקרב שם, בו אירוע אין נטפים למי שזוכר את האירוע הזה, ועוד כהנה וכהנה דברים. אני חושב שחשוב מאוד שהדברים האלה יירגעו. אני חושב שלמצרים יש אינטרס לקדם את הביטחון בסיני, לא רק בגלל שזה שלנו, אלא בגלל שזה שלה, שזה קשור לסעודיה, שזה קשור לירדן, שזה קשור לשליטה במרחב שלה. וכל מה שקשור בצה"ל, אני אעשה את כל מה שאני יכול להבטיח שגם בעתיד, ברמת הקישור הצבאי, ברמת הקשר הצבאי, שהוא בסך הכל חיובי ומבורך עם הרשויות המצריות, המצרים, של המצרים מולנו, נעשה את כל מה שאפשר לשמור עליו, אבל כאמור צריך לזכור שהזירה הזו גם כן היא זירה בשינוי, ואני מקווה שלא תחזור לימי עבר, בטח לא מעבר לגובה הטרור.